איך תצליח? מה הסיכויים שתצליח? הרי מזה כסף. מדהים כמה כיף יש בלעשות משהו שאתה אוהב, כמה זה חי, כמה זה בוער, כמה זה בועט. ובאותה נשימה זה לא מה שלימדו אותנו כאן. יותר מזה שזה לא מה שלימדו אותנו כאן, זה האנטיתזה של מה שלימדו אותנו כאן בעיניי, ואני אסביר למה. אם אני רוצה להיות לוחם ג'ודו, אבא שלי ישמע את זה, שהייתי ילד לצורך העניין, ויגיד, מה פתאום? מה ג'ודו? איך תצליח? מה הסיכויים שתצליח? הרי מזה כסף. כן. ואז במקום לטפח חלום של מישהו, אתה מטפח לו את הפחד מהחלום. זה מצחיק אותי לחשוב שבגדול זה מגיע מאיזושהי כוונה טובה. הרי אבא רוצה שהבן שלו יהיה לו כסף, שירוויח, שיהיה לו ביטחון. שיהיה לו טוב, בדיוק. ואני אומרת, אולי פשוט תעזור לילד להבין איך לעשות כסף מהדבר שאותו הוא אוהב. אני אומרת נניח לאיזשהו ילד שפתאום אוהב ג'ודו, או איזה ילד שלא יודע מה, אני אוהב משחקי מחשב, אז מה אני אעשה עם זה? כי אתה מבין, וזה מין שאלה כזאת של מה המסלול שלי, מה הדרך שלי, והורים נורא הולכים בכלל לא רק ההורים, גם כל התרבות. לך על הבטוח, זהירות, תיזהר, מסוכן. זה נורא מצמצם שחושבים על זה. זה מת בעיניי.